תגידו, זה לא בזבוז שרוב התחבורה היא על הקרקע ואנחנו מנצלים רק 2 ממדים מתוך 3? מתי כבר יהיו לנו ערים מרובות מפלסים, פודים שישעטו במנהרות או בצינורות, להקות של רחפנים מעל העיר? אבל זה נשאר מדע בדיוני. תכנון תלת-ממדי קוסם לנו, כי הוא מאפשר לאנשים לעבור זה על פני זה בלי להאט אחד את השני. מטרו מסיע מסה של אנשים, בלי שכל שאר התנועה בעיר תאט אותו. הגיוני לתת למטרו לנסוע בלי הפרעות, כי יש לו קיבולת מטורפת. רכבת עם נהג אחד, או אפילו בלי נהג, מסיעה מעל 1,000 איש, ולכן קו מטרו מעביר בשעה בערך פי 50 יותר אנשים מאשר נתיב באותו רוחב. אבל רוב ההפרדות למפלסים הן לא מטרו. אני רוצה לטעון משהו קצת מפתיע. מחלפים, שיקועים למכוניות וגשרים להולכי רגל נשמעים טוב, אבל ברוב המקרים, המימד השלישי בתחבורה מביא לחיים בעיר הרבה יותר נזק מתועלת. וגם אם לא תסכימו עם המסקנה המוזרה הזאת, אני מקווה בעזרת דוגמאות מישראל לתת כלים פרקטיים לשפוט הפרדות מפלסיות בצורה ביקורתית. ובסוף נזכיר גם קצת עתידנות כדי להקדים תשובה לתגובות, כי יש דברים שעדיף שישארו מדע בדיוני. כשמסתכלים על הפרדה מפלסית מכל סוג, כדאי לשאול 2 שאלות. השאלה הראשונה היא, את מי היא מאיצה? אם היא מנסה להאיץ רכב פרטי, חבל על המאמץ ועל המחיר היקר. אי אפשר לפתור פקקים על ידי האצת התנועה או דילוג על צמתים. הדבר הראשון שיקרה הוא שהפקק יזוז לצוואר הבקבוק הבא. אחר כך בהדרגה יותר אנשים יבנו את חייהם סביב הכביש המשופר, האיזון יחזור, ואיתו הפקק. ואז נרחיב שוב את הכביש, ונבנה עוד גשר, וחוזר חלילה, עד שכל המדינה תלבש שלמת אספלט ומלט. אגב, זה הבדל עקרוני בין תחבורה פרטית לציבורית, כי בתחבורה ציבורית, כשיותר אנשים משתמשים באותה תשתית, הם לא מאיטים אחד את השני, אלא להפך, זה מאפשר להגביר את התדירות ומיטיב עם כולם. אז כל שיפור במהירות הרכב הפרטי הוא זמני. אבל מה קבוע? האספלט החדש שנסלל. הבטון החדש שנוצק. הדיונות, בריכות החורף, היערות שהוחרבו. לדוגמה, כדי להפוך את צומת אל על למחלף, נכרתים 498 עצים. השיפור זמני. ההרס הוא לתמיד. השאלה השנייה שכדאי לשאול היא, את מי זה מאט? או למי זה גורם אי נוחות? ואני רוצה להראות איך כמעט כל הפרדה מפלסית פוגעת ישירות בתחבורה הציבורית העוברת בה. וגם הנזק הזה קבוע. זה נשמע מוזר, הרי אוטובוסים נוסעים על כבישים, אז איך זה שמחלוף כבישים פוגע בתחבורה הציבורית? אבל זה כמעט תמיד המצב, לפחות בארץ, ומיד אסביר. העניין הוא שיש הבדל בין 2 סוגי רשתות, רשת כבישים לרכב פרטי ורשת צירי תחבורה ציבורית. הן עובדות שונה. כדי שרשת כבישים תעבוד טוב למסה של אנשים, הכבישים צריכים לאפשר נסיעה ישירה ומהירה עם כמה שפחות עיכובים, ולכן כששני כבישים נפגשים, אנחנו מקימים מחלף עם המון רמפות שמחברות כל מוצא לכל יעד. מחלף זה משהו שאתה רוצה לחלוף על פניו, בלי להתעכב. אבל תחבורה ציבורית עובדת אחרת. כדי שרשת תחבורה ציבורית או המונית תעבוד טוב למסה של אנשים, היא חייבת מעברים נוחים ונעימים. לכן דווקא הנקודות שבהן 2 דרכים נפגשות הן החשובות ביותר. הסרטון הקודם, מרוב קווים לא רואים את היעד, מסביר למה אולי בניגוד לאינטואיציה, שירות סביר ומכבד של תחבורה ציבורית מחייב מעט קווים בתדירות גבוהה, ועד כמה תחנות המעבר חשובות. את כל החיבורים המצוירים כאן אפשר לספק עם 3-4 קווים תדירים, למשל ככה. או ככה. אבל אם ההחלפה ביניהם לא נוחה ונעימה, אז כדי לספק את אותם חיבורים נצטרך לפחות 15 קווים, והם כמובן יהיו מאוד לא תדירים, ואי אפשר יהיה לסמוך עליהם. אז יאללה, למה שלא נעשה תחנות מעבר נוחות במחלפים? הבעיה היא שזאת משימה כמעט בלתי אפשרית. כדי שמחלף ישמש כמתחם מעבר צריך לבחור, או שהאוטובוסים ייסעו כמו רכב פרטי ויעצרו על הדרך, או שניצור מסוף יהודי שכל הקווים לכל הכיוונים ייכנסו אליו. ניסינו את 2 השיטות, 2 גרועות. האפשרות הראשונה קלה. האוטובוסים נוסעים כמו רכב פרטי ועוצרים על הרמפות. אבל אלה תחנות המעבר הכי גרועות שיש. כל אדם שפעם החליף אוטובוס במחלף גולני, במחלף מורשה, במחלף שעריה, במחלף גדרה,
נזכר במקומות האלה בחלחלה. שאלתי איפה אנשים שונאים להחליף אוטובוס, והרבה מהתשובות שקיבלתי היו מחלפים. מחלפים הם עצומים. הנה מחלף קסם, והנה העיר העתיקה, באותו קנה מידה. מחלף נשרים מגיע מיפו עד דיזנגוף. ולכן גם מרחקי ההליכה עצומים. ואם זה לא מספיק גרוע, אז ההליכה בין תחנות היא אף פעם לא בדרך הקצרה ביותר. מטעמי בטיחות, צריך לעשות עיקופים גדולים ברגל, וגם לעלות ולרדת מגשרים, ולכן החצייה כל כך מייאשת, במיוחד אם אתה ממהר לאוטובוס, שאנשים מעדיפים לחצות כבישים מהירים בלי מעבר חצייה. אז כדי למנוע את ההליכות, בחלק מהמחלפים בחרו באפשרות השנייה, הקמת מסוף שכל הקווים ייכנסו אליו, כמו המסוף המקולל באלוף שדה, שלא פגשתי אדם שלא שונא אותו. תראו מה קרה, שלחנו את האוטובוסים לנסוע בכבישים המהירים שתוכננו עבור רכב פרטי. אבל הם לא באמת יכולים ליהנות מהמהירות שהכבישים האלה מספקים. כי בכל מחלף הם צריכים לרדת ולחכות ברמזורים רק כדי להיכנס למסוף, בזמן שכל נהגי הפרייבט צוחקים עליהם מלמטה. הנה עוד מחלף עם מסוף. הזוועה הזאת נקראת מחלף יפתח אל. אוטובוסים מנווטים בלא פחות מ5 כיכרות, רק כדי להיכנס ולצאת מהמסוף. כשהפכו את הצומת הזה למחלף, ברור שעל תחבורה ציבורית חשבו רק בדיעבד. בואו נתקע להם מסוף ליד המחלף, שלא יתלוננו. אז תראו מה קורה. במקום כזה עוברים מאות אוטובוסים ביום. בכל אחד יושבים עשרות אנשים. וכל אדם מבזבז 10 דקות על נסיעה מטלטלת בכיכרות, או עמידה מייאשת ברמזורים, בשביל תחנה שהרוב לא צריכים. הדבר הבא שקורה הוא טבעי ביותר. קווים מפסיקים להיכנס למסוף. גם ככה יש מחסור בנהגי אוטובוס, אז איך אפשר להצדיק הערכה של 10 דקות ל50 נוסעים? אז הקו מחיפה לטבריה, ששנים רבות היה עוצר בצומת הזה, הפסיק לעצור שם כשזה נהיה מחלף. ובמחלף אלוף שדה, תחנת החלפה קריטית לאלפי אנשים ביום שנוסעים לתל השומר, זה נהיה משחק ניחושים, איזה קווים נכנסים ואיזה כבר לא. 104? נכנס. 115? לא נכנס. 65? נכנס רק בכיוון אחד. למה? סתם, שרירותי לחלוטין, אין שום עקביות. אבל גם אם בכל אוטובוס רק 3 אנשים צריכים את התחנה הזאת, הקישוריות יוצרת אפקט רשת קסום, וכשקווים מפסיקים לעצור בה זה כמו מגדל קלפים שמתמוטט. אפקט הרשת נשבר. יהיו פחות סיבות להחליף פה, ואז גם בקווים האחרים לא יהיה לתחנה ביקוש, וגם הם יפסיקו להיכנס. זה מה שקורה באלוף שדה לאורך עשרות השנים האחרונות. זה מקום כל כך קריטי, אבל מתחנת החלפה ראשית הוא הופך למוזנח וחצי נטוש. מסוף אלוף שדה נורא מכל בחינה, אבל גם אם ישפצו את המסוף עצמו, הוא רק ימשיך להידרדר, כל עוד אין העדפה לאוטובוסים בגישות אליו מכל הכיוונים. וכל מסוף אוטובוסים שנבנה ליד מחלף יסבול מאותן בעיות. אז אין דרך טובה למקם תחנות אוטובוס במחלף, ובנתיבים שסוללים בכבישים מהירים היום כבר ויתרו מראש. הנתיבים המהירים שנסללים בכביש 5 ובכביש 20 זה פרויקט בעייתי מאוד. קודם כל כי הוא מבזבז מיליארדים מהכיס שלנו על גשרי ענק כדי לשמור על כמות הנתיבים, במקום פשוט לצבוע נתיב בצהוב, הרבה יותר זול והגיוני, כי נת"צ אחד מעביר כמות אנשים דומה לכ4 נתיבים רגילים, ואפילו יותר מזה כשיש פקק, ולכן הוא מפנה את הנתיבים הרגילים. ובהקשר של תחבורת מעברים, הפרויקט הזה גרוע, כי הנתיבים האלה אפילו לא מנסים ליצור רשת. הנתיב בכביש 5 עובר מתחת לכפר הירוק, כאילו רמת השרון לא קיימת. הנתיב המהיר בכביש 20 נראה כאילו בת ים לא קיימת. הם ישמשו רק קווי פרימיום מנקודה לנקודה, וזה חוסר הבנה בסיסי של תחבורה ציבורית. והכל בגלל המחלפים, בצומת אין בעיה לשים תחנת מעבר נוחה. מכל מה שאמרתי אפשר להבין כאילו אני נגד מחלפים. אבל לא, בכל מדינה יש מחלפים. אבל כשיש לך רק פטיש ביד, כל דבר נראה כמו מסמר. וצריך להבין את המחיר של מחלפים. הם כמעט תמיד פוגעים בתחבורה הציבורית שעוברת בהם. אז למערכת כבישים למכוניות ולמערכת תחבורה ציבורית יש דרישות שונות מאוד. אבל אצלנו תכנון תנועה פירושו תכנון כבישים למכוניות. את השאר מלבישים מעל וזה יוצא גרוע. ואם גם אתכם זה מעצבן, אתם לא לבד. זה כבוד גדול בשבילי שכבר 6,000 איש עוקבים אחרי ערוץ עיר לחיות בה.
אז תלחצו על כפתור הרשמה למינוי, שזאת הדרך העילגת של יוטיוב להגיד עקוב, ואני מקווה שתמצאו גם את שאר הסרטונים שלי מעניינים. עכשיו, זה לא רק שלא בנינו צירים טובים לתחבורה ציבורית, אלא גם את אלה שהיו לנו הרסנו. ואין מקום שבו הפרדה מפלסית מזיקה יותר מאשר בתוך העיר. שיקוע או גשר למכוניות זה נזק טהור לעיר. ואני יודע את זה טוב מדי, כי יש לי אחד כזה ליד הבית. הכירו את מקרה המבחן הבא, הפלא הידוע כשיקוע אבא הלל ביאליק ברמת גן. זאת מנהרה למכוניות בלבד. אוטובוסים לא נכנסים גם בגלל מגבלת גובה, וגם כי רובם עוצרים בתחנה החשובה בצומת. אמנם מהירות הנסיעה הממוצעת בכל דרך אבא הלל היא סביב 10 קמ"ש, אבל בזכות המנהרה למשך כמה שניות מכוניות יכולות לשעות במהירות כל כך גבוהה, שכדי לפצות על זה הציבו פה צ'קלקות מזויפות. יש עשרות דרכים להאט תנועה. לשים צ'קלקה אומר לא ניסינו כלום ונגמרו לנו הרעיונות. הכיעור והמטרד הזה מעידים יותר מכל על פשיטת הרגל של תכנון המרחב העירוני בארץ. למי זה תורם שהמנהרה מאפשרת להאיץ ל50 קמ"ש ויותר, כשבדיוק 200 מטר מכל צד יש רמזורים? 200 מטר מכל צד, כי יש פה הרבה צמתים וגם הרבה הולכי רגל, זה ממש לב העיר. שיקוע קורע את הרחוב, מפקיע אותו מהולכי הרגל, ויוצר חומה שאי אפשר לחצות. זה בולט ברחוב כמו לינקולן בתל אביב, שהוא רחוב עירוני שאין בעיה לחצות אותו גם בלי מעבר חצייה, עד שמגיעים לחומה שתמיד תישאר פה. מעבר לפגיעה בהליכתיות, שיקוע פוגע מאוד בתחבורה הציבורית. על אבא הלל עובר אוטובוס כל 2 דקות, כמעט 500 אוטובוסים ביום בכל כיוון. אז כבר מזמן צריך להפוך אחד משני הנתיבים לנת"צ, אבל השיקוע הזה תקוע כמו עצם בגרון. יש אנשים שעוד מפנטזים על שביל אופניים באבא הלל, אבל איפה יש פה מקום? הרכב הפרטי השתלט על העיר שלנו ברמה כזאת שהתחבורה ההמונית הרבה מאוד שממשיכה ישר נאלצת לחלוק נתיב בודד עם כל המכוניות והמשאיות שפונות שמאלה וימינה. התלות ברכב השתלטה על הראש שלנו ברמה כזאת שאנחנו מעדיפים מנהרה שמאיצה מכוניות לכמה שניות עד הרמזור הבא, בזמן שאלפי נוסעים כל בוקר יושבים או עומדים באוטובוס ומחכים 4, 5, 6 מחזורי רמזור. אתם שואלים למה יש מחסור בנהגי אוטובוס בארץ? הנה הנהגים, הנה כל הנהגים של דן. כאן הם מבלים חצי מהבוקר. כאן, או ברחוב ביאליק, או ברחוב הירדן, או בדרך אלוף שדה, או ברחוב כצנלסון, או בכל שאר הרחובות שמזמן צריך להקצות בהם נתיב בלעדי. הם עומדים במקום לנסוע. מי ירצה לעבוד בעבודה שבה אולי תתקע שעה ואולי שעתיים כמו אסיר בלי אפשרות חילוץ ובלי שירותים? אבל במקום לפתור את זה על ידי העדפת התחבורה הציבורית, ראשי הערים מתרפסים בפני עריצות הרכב הפרטי. הנה אוטובוס מחכה 3 מחזורי רמזור באלוף שדה הירדן, בזמן שכל המכוניות עוקפות אותו בשיקוע. הנה כל נהגי האוטובוס. זוחלים כאן 1,800 אוטובוסים ביום. והנה גם כאן זה שוחק את תחנת המעבר בצורה טרגית, כי קו 116 החדש תל אביב קריית אונו מדלג על צומת הירדן. על פי משרד התחבורה, הדילוג חוסך לו 25 דקות, ולעזאזל תחנת המעבר. השיקועים האלה מפוררים את התחבורה הציבורית. במקום שהתחבורה הציבורית תהיה עדיפה על רכב פרטי, בכוונה עושים אותה איטית יותר. הלוואי שתהיה מספיק תמיכה פוליטית כדי לפוצץ את המנהרות האלה, להפסיק לזלזל באלפי האנשים שעוברים פה, ולהפוך את הצומת למתחם מעבר איכותי בין שני רחובות התחבורה הציבורית שנפגשים בו. אבל במקום זה, אנחנו מקימים עוד ועוד שיקועים, כמו פטריות אחרי הגשם, והופכים את האוטובוסים לעוד יותר איטיים. וכאילו כדי ללעוג לנו, זה קורה בפרויקטי רכבת קלה. כחלק מהקו הסגול יקרה עוד שיקוע לרכב פרטי ברמת גן, בצומת רבין ואלוף שדה. המכוניות שפונות מרבין שמאלה ייסעו במנהרה, אבל האוטובוסים, כמו קו 63, צריכים לעצור בצומת, שיהיה בו גם מעבר לרכבת הקלה. לתכנן ככה בשנות ה-2020 זה כבר מעבר לרשלנות. במיוחד כשאנחנו יודעים על ביקוש מושרה, כל שיפור לרכב פרטי מייצר עוד שימוש ברכב פרטי ומגדיל את הפקקים. ואנחנו משכפלים את הפשע הזה. כל פרויקט רכבת קלה משלם אתנן לרכב הפרטי על ידי שיקועים. יד אחת נותנת, יד אחת לוקחת. כיכר קוגל וסדרות ירושלים בחולון.
צומת אורה, דרך חברון, הגבעה הצרפתית ועוד כמה בירושלים. נראה שאף אחד לא חשב על האוטובוסים שאמורים לעבור פה. מאיפה לאיפה הם פונים? איך הם יעצרו בצומת ובכמה הם יתעכבו לעומת הרכב הפרטי? ואולי אפילו גרוע מזה הם ייסעו בשיקוע ולא יתאפשר מעבר לרכבת הקלה? מישהו פשוט לא חשב על המעברים. לוקחים תקציב שמיועד לשפר את התחבורה הציבורית ומשתמשים בו כדי להחריב את הקישוריות. עוד תשתית שנוטה לשרת מטרה הפוכה מזו המוצהרת היא גשרים להולכי רגל. אם הייתם יכולים לבחור האם ללכת במישור או לטפס על רמפה של 2 קומות, מה הייתם בוחרים? לרוב גשר הולכי רגל הוא דרך יקרה מאוד לחסוך מעבר חצייה ולהזרים תנועה במהירות בלי שהולכי הרגל המציקים האלה יפריעו. אם הדרך ארוכה פי 3 מקו אווירי, זאת לא תשתית שמיטיבה עם הולכי רגל. האם מישהו חשב שדיירי משען אפקה יטפסו על הגשר הזה? אולי במקום זה כדאי להאריך את האור הירוק במעבר החצייה? בעיר לא אמורים מלכתחילה להיות רחובות כל כך רחבים ומהירים, ואם יש כאלה אפשר לתקן אותם. הם קוראים את העיר ויוצרים שטח מת סביבם. אנשים שדורשים גשר, כמו תושבי כוכב הצפון שדורשים גשר מעל רוקח כדי להגיע לפארק הירקון, אל תדרשו גשר, תדרשו מעבר חצייה, ותהפכו את רוקח לרחוב ראוי לעיר כמו תל אביב. למי זה עוזר לנסוע ב-60 קמ"ש כששנייה אחר כך נתקעים בפקק של רחוב הירקון? את זה צילמתי ממש סמוך לגשר הולכי רגל, שתראו מה הגשרים האלה שווים. ולפני שאתם שופטים אותה, מתי בפעם האחרונה מיהרתם לאוטובוס או לרכבת? מתי הסתמכתם על קו שנוסע פעם בחצי שעה כדי לחזור הביתה למשפחה, והקו הזה יגיע בעוד 3 דקות? זה שיעור בצניעות למי שחושב שהולכי רגל צריכים להתנהג לפי התכנון מלמעלה. והנה גם באתונה, אנשים חוצים בהמוניהם כביש מהיר כדי להספיק לטרם, במקום להשתמש במעבר התת-קרקעי שמישהו מנותק ישב ותכנן. הולכי רגל לא צריכים לטפס. להולכי רגל לא צריך להיות לא נוח. מי שנכנסים לעיר ברכב פרטי, להם צריך להיות קצת פחות נוח. קל למכור לעיתונאים ולפוליטיקאים פתרונות תלת-ממדיים, שכביכול מייעלים את התנועה. אז תמיד תשאלו, את מי זה מאיץ, והאם זה יגרום ליותר אנשים לבחור לנהוג? למי התכנון מתייחס תחילה, האנשים שבתוך האוטו או האנשים שמחוץ לאוטו? האם הולכי הרגל יצטרכו לטפס? האם יש פה חשיבה על תחבורת מעברים ועל קווים לכל הכיוונים, או שלתחבורה הציבורית נותנים שאריות? כמו שהבטחתי, נסיים בפנטזיות העתידניות על כבישים מעל או מתחת לאדמה. תמיד חפשו את הפורטל. רשת מנהרות אומרת שיהיו מלא פורטלים לכניסה ויציאה של רכבים מהמנהרות למפלס הרחוב, בכל פינה בעיר, שיהפכו רחובות ללא עבירים להולכי רגל, כמו כניסה לשיקוע באמצע כל רחוב, סיוט. ומי שחושב שכביש תת-קרקעי פותר פקקים, מוזמן לכביש מתחת לשרונה בשעה שכולם יוצאים מהעבודה. זאת השעה היחידה שמשנה, כי תחבורה מתכננים לפי שעת השיא. אגב, זה לא משנה אם קוראים לזה מכונית או פוד, אם לוקחים קופסה שמכילה מספר חד ספרתי של אנשים ושמים אותה מתחת לאדמה, זה לא הופך אותה להיות דומה למטרו. הקיבולת של מטרו מושגת גם על ידי גודל הרכבות, וגם על ידי זה שמאות נוסעים יכולים לעלות לרכבת תוך כמה שניות קצרות דרך עשרות דלתות. שום כלי קטן לעולם לא יוכל להתקרב לזה. אופטימיזציה של פודים רבים בסקייל תמיד מתכנסת לפתרון המתבקש של רכבת. ולגבי רחפנים או מכוניות מעופפות, ההפרעה הוויזואלית וההשלכות במקרה של תקלה הן רק חלק מהבעיות שהופכות את הרעיון המופרך הזה ללא ישים. טוב, אז נשאר לנו להסתפק בשני ממדים. אבל איזה ממדים, אה? ספרו לי בתגובות מה הממד האהוב עליכם. וספרו לי על הפרדות מפלסיות שאתם אוהבים או שונאים, בעיקר אם זווית הראייה שלכם היא מחוץ לאוטו. ואשמח אם תרשמו לערוץ, בברכת חיים קצרים לשיקוע אבא הלל ביאליק.